ב-14 לינואר 2023 הכנתי תעודות הערכה לנערה שהכינה את 20 הסרטונים ולשני הנערים הראשונים שעזרו לי במפגש הניסיון. הנערה שביקשה להכין 20 סרטונים נוספים אכן עמלה והוסיפה סרטונים נוספים לדף הטיק טוק שפתחה. שני נערים נוספים מכיתתה הצטרפו לחגיגה. אחד מהם סיפר לי שהגיע למסרים לאחר שיחה עם אמו. שימח אותי מאוד שהמיזם הוביל לדיאלוג משמעותי בין בן לאם. ב-21 לינואר 2023 היו למותג טוב טוק 22,200 צפיות, והיו 4 דפים ייעודיים שיצרו בני נוער עם סרטונים שהכינו. התחושה שלי הייתה שהמיזם הצליח להניע גל קטן של מודעות והכרת הטוב. אני יודעת כמה זה מורכב, במיוחד לבני נוער שנוטים לראות את העולם בעיניים ביקורתיות. ואני רוצה להודות ליערית ממועצת שוהם שנרתמה למיזם ותגמלה את בני הנוער בנקודות זכות חברתיות. לשתי המורות מתיכון שוהם שהשתתפו במיזם, גל מיוד 6 וסלי מיוד 5. לנערים ולנערות שהרימו את הכפפה. וגם לי, כן, גם לי אני אומרת תודה. הייתה פה הרבה אמונה והרבה עבודה.